בפרשת כי תישא אנחנו קוראים על חטא העגל. חשבתם פעם איך אחרי מתן תורה, קולות, ברקים, גילוי אלוקי, סך הכל 40 יום אחר כך משתחווים לעגל מזהב? מה קרה שם? המפרשים מסבירים כל מיני דברים. משה רבנו הבטיח שיחזור אחרי 40 יום והם טעו בחשבון. הייתה לכולם בבת אחת הרגשה רעה בלב שמשהו רע קרה למשה. והשיא? רש"י אומר, ראו לוויה של משה רבנו בשמיים. רק שבט לוי אמרו, אם משה הבטיח, לא מעניין שום דבר, הוא יחזור. מסתבר שלפעמים בחיים אסור לנו לסמוך על הלב, גם לא על הראש, ואתם יודעים מה? אפילו לא על העיניים. מה נשאר? משה רבינו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, זכרו תורת משה עבדי. אלוקים נתן לנו מצפן כדי שלא נטעה בחיים. התורה הקדושה והחכמים שקיבלו את הסמכות והחוכמה האלוקית כדי להסביר לנו אותה. אז בפעם הבאה שיש לכם ניסיון קשה או בלבול, עשה לך רב והסתלק מעצמך.